זוכים היום להיות ביום הנחת התפילין של הבר מצווה היקר, השם ישמור אותך ואת כל המשפחה שלך. שמעתי פעם מהרב נבנצל, הרב של העיר העתיקה בירושלים, הוא אמר, הרמב״ם ידוע שכל הלכה שהוא כותב, יש לה מקור. או בבבלי, או בירושלמי, אין דבר כזה שהרמב״ם כותב הלכה, בלי שיש לה מקור. אבל יש מקומות בודדים, ממש, אפשר לספור אותם על כף היד, שהרמב״ם אומר, וליבי אומר לי. זאת אומרת, אין לזה מקור. אמר הרב נבנצל, ליבו של הרמב״ם, זה הכי טוב. מה זה ליבו של הרמב״ם? הוא אומר, לא כתוב, אבל הלב הזה שספג כל כך הרבה תורה, אם הוא אומר משהו, צריך זהירות. אבא, עליו השלום, הרב אליהו, לא היה אומר הלכות מליבו. אבל הלכה אחת אמר, ליבי אומר לי. איזה הלכה? שנער בר מצווה, ביום שהוא מניח תפילין פעם ראשונה, לא אומרים תחנון. הוא אומר, לא כתוב בשום מקום. הוא אומר, אני הייתי נער בר מצווה, אני זוכר, אמרו תחנון. אמרתי, מה, זה לא יום שמחה? אדם מניח פעם ראשונה תפילין? אמר לי, בי אומר לי, שזה יום כזה, שמחה כזה גדול, שביום הזה לא אומרים תחנון. אז ליבו של הרב, על פיו, נהגנו פה היום, לכבודך, לכבוד המצווה שעשית, מצווה שהיא כתר לעם ישראל, פאר לעם ישראל. אשריך, תבורך, אתה, אביך היקר, סבא, האמא, המשפחה היקרה, השם ישמור אתכם, אור יחמים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך.